السلام عليكم سلام لكلام تودا لمخون ولير على الكنس الخشوب هذا انا سمعتي شوره של דוברים מאוד מעניינים ומאוד מקווה שאצליח גם לתרום לדיון הזה. אני חושב ש גם על אף כל מה שנאמר, הדברים החשובים נגד המלחמה, אין אמירה יותר עמוקה ומעמיקה, נחוצה ואמיצה, מאשר להשמיע זעקה מעומק הלב נגד המשך הלחימה הנפשעת, המלחמה הזו בעזה, וכן להגיד שזו מלחמת נקם, מלחמת הכרעה משיחית, שאין לה שום הצדקה ואין להמשך שלה שום הצדקה. התבקשתי לענות על השאלה, איך בונים שותפות בעת אסון? שותפות במדינת ישראל בימים אלה היא מותקפת. רק היום התבשרנו שהמשטרה לא מאשרת ארגון של טקס ערבי-יהודי לציון הנכבה, ארגון טקס שנתי באוניברסיטת תל אביב. וזה רק ממחיש שדברים שעד השביעי באוקטובר היו בשגרת היום-יום, הפכו להיות אפילו אסורים. זו שאלה איך בונים שותפות שאין לי תשובה חד משמעית עליה, למרות שהתמודדתי איתה הרבה פעמים, גם כמנכ״ל לשעבר של ארגון חברה אזרחית, גם כמזכיר חדש היום וממייסדי שותפות השלום, ובעיקר כאדם, כאדם שמאמין בשותפות בין בני אדם, אדם שמאמין בבני אדם באשר הם. השביעי באוקטובר הכה אותי ואת חבריי בשדות השותפות בתדהימה עמוקה. אני החלטתי להחליף את המילה הזאת ואמרתי אותה עכשיו בטעות, במחצבות השותפות, כי זה באמת עבודה מאוד מאוד קשה. אנחנו לא בביקניק ואנחנו לא הולכים להנות שם, אלא לעשות עבודה מאוד מאוד רצינית ומאוד קשה, ואנחנו עושים אותה מתוך מחויבות לעתיד. בשותפים שלי בשותפות, אחרי השביעי באוקטובר, אנשים שמכירים אותי, שאני מכיר אותם במשך עשרות שנים, הסתכלו עליי בחשדנות. הם חיפשו בעיניים שלי את הטרוריסט המסתתר מאחורי העיניים האלה. הם חיפשו בין השפתיים שלי את הגינויים שחסרים להם. לקח לנו זמן לא קטן בכדי שלנהל שיחה עניינית. אני חושב שאנחנו עד היום נמצאים בלב האירוע, ועד היום השיחה שלנו היא לא כל כך עניינית, אבל היא פחות אולי נסערת. מהיום הראשון אמרנו בחדש שכל פשעי הכיבוש מ-48 לא מצדיקים את הפגיעה באזרחים חפים מפשע בשביעי באוקטובר, ושכל הפשעים שנעשו בשביעי באוקטובר לא יכולים להצדיק את מלחמת הנקם שמבוצעת בעזה. ובכל זאת, כשרצינו לארגן הפגנה בתל אביב, שרצינו אותה הפגנה שתדבר על האינטרס המשותף של ישראלים ופלסטינים כאחד, אנחנו לא מצאנו שותפים והיינו לבד, ורק אחרי החלטת בג"ץ. ואחרי כמה חודשים שהגעתי למפגש ראשון של ארגוני שמאל רדיקלי ודיברנו על כך שבואו נרים את הכל נגד המלחמה, היו כאלה שאמרו, ואני מדבר על שמאל רדיקלי, כן? שאמרו, אנחנו לא נגד המלחמה, בינתיים אנחנו נגד הדרכים שבהן המלחמה הזו מתנהלת. ואני אמרתי להם שאנחנו עכשיו יורדים לרחובות ואתם עוד תצטרפו אלינו, אבל לצערי הרב אתם תצטרפו אלינו לא כשמפלץ הדם עולה, כי מפלץ הדם עכשיו גואה ומאוד מאוד גבוה. אתם תצטרפו אלינו כשמפלץ הדם של היהודים יעלה. וזה מה שמצער אותנו, וחבל על כל טיפה. וזה מה שקרה אחר כך, שהארגונים האלה באו והצטרפו, כשראו שחיים של חיילים, שחיים של חטופים, הם בסכנה בצל של המלחמה הזו. עוד מהימים הראשונים הבנו איזה צמאון יש לממשלה לפתוח בחזית פנימית נגד האזרחים הערבים במיוחד. רצו לנצל את מסך האשן של המלחמה ואת ההתעסקות של כולם במה שקורה בעזה, בכדי לחסל חשבון עם הפלסטינים באשר הם, בכל מקום שבהם נמצאים בו, וגם בתוך מדינת ישראל. זו הייתה הזדמנות פז לממשלת הימין לשבור לנו את הגאווה הלאומית לגרום לנו להבין פעם אחת ולתמיד מבעל הבית כאן וכמה הוא מפחיד כשהוא משתגע ומחליט ליישם את האיומים שלו בביצוע של נכבה שנייה. במציאות הזו המשימה הראשונה הייתה של הנהגת החברה הערבית היא למנוע את הבידוד שלנו כמיעוט לאומי, ועל כן ועדת המעקב ארגינה
מפגש יהודי ערבי בעיר חיפה, מפגש של חוגי דעות ערבים ויהודים בעיר חיפה שנאסר על ידי המשטרה, והוקם בזום רק אחרי כמה שבועות. וגם אחר כך בדצמבר 2023 נאסר על קיום המועצה הארצית של חד"ש, תנועה פוליטית יהודית ערבית הקיימת זה 50 שנה כמעט, נאסר הקיום של המועצה הארצית שלה. זו אותה משטרה שדיכאה עשרות הפגנות, עצרות, כנסים פוליטיים וביצעה מעצרים המוניים, כולל מעצרים מנהליים רק בחודשים האחרונים. אחרי ניסיונות רבים ואחרי הידברות ארוכה עם שותפים רבים, הצלחנו להקים שותפות השלום עם כ-40 ארגונים שותפים שהסכימו לפעול לקידום חמישה עקרונות: עצירת המלחמה, עסקת חילופין, פתיחה בתהליך מדיני, הפסקת הרדיפה הפוליטית של האזרחים הערבים ומתלכדי המלחמה, ותיקון עוול של הפקרה והסלחה לאוכלויות המוחלשות, שתמיד הן הראשונות שמשלמות את המחיר של מלחמות. וזה הכלל הראשון בבנייה של שותפות. בנייה של שותפות צריכה להיות שותפות בין גורמים שונים שלא מסכימים על הכל, על בסיס הסכמה על עקרונות מסוימים. אך מדי פעם עולה המחשבה אצל חלק ממרכיבי השותפות: עד מתי נסתפק בקריאה להפסקת המלחמה? מתי יהיה לנו את האומץ לאתגר או אחד את השני בתוך השותפות, או אנחנו כשותפות את הקונסנזוס הציוני ב דברים אחרים, לא רק להסתפק בקריאה להפסקת המלחמה? וכאן זו שאלה שבוטחת לי את התיאבון לדמיון. דובר כאן הרבה על הדמיון, והיא מחזירה אותי לשיר של מחמוד דרוויש, תסריט מוכן מראש. אני לא אקרא את השיר, אך אני רוצה לקחת אתכם בדמיון לבור שאליו נפל המשורר ביחד עם האויב שלו. אם אנחנו רוצים לדבר על המציאות הקיימת לצערי, אז אפשר לדמיין את אותך ואת האויב שלך במנהרה אחת למשל, ולשאול, לשאול את עצמך איזה שיחה אפשר להתנהל שם, איך להאשים אחד את השני, אני אחראי, אתה אחראי, איך לחלק את המנהרה, אז החלק הזה שלי, החלק הזה שלך, איך לחשוב על היום שאחרי, איך להתנהג במידה ומישהו יושיט חבל להציל אותנו, מי יצא ראשון ומי יפתח באחר. כל השאלות האלה היו להן תשובות מאוד מגוונות בשיר, אך הייתה סיטואציה אחת שאין שם תורת משחקים. מה היו עושים באותה מנהרה שני אויבים אם היה נכנס אליה נחש ותוקף את שניהם? אומר מחמוד דרוויש, אני והוא נהיה שותפים להריגת הנחש כדי לנצל גם יחד או כל אחד לחוד, אבל לא נמרו מילות תודה וברכה על אשר עשינו יחדיו, כי האינסטקט לא אנחנו נלחם לבדו על נפשו, ולאינסטקט אין אידיאולוגיה. כמה שזה נכון, כמה שזה נכון. כי רק אם היינו נהנים לאינסטקט האנושי שלנו, כבני אדם, כהורים, כפשוט בעלי מצפון, היינו כולנו קמים וזועקים נגד המשך המלחמה הזו. אך החיים מורכבים יותר. החיים מורכבים יותר, ואיך נאמר? לא על האינסטקט לבדו יחיה האדם. ואם אנחנו כבר בתוך הבור הזה, כבר 7 חודשים, אז מה הבעיה שנמצא לנו אולם מרובד כזה? ונחשוב איך אפשר לצאת ממנו, ואיך אפשר גם אולי להימנע מנפילה בבור הבא. וכאן אני חושב שיש מקום לחשיבה על שינוי מהותי. הכי קל להטיל את האחריות על השביעי באוקטובר ועל חמאס, או על ביבי ועל המדיניות שלו, או על כל השותפים שם, או על השותפים המשיחיים. אפשר להתאכזב גם מגנץ האידיוט שחשב על לסגור ערוץ אל-ג'זירה, ערוץ לווייני בעידן השמיים הפתוחים, שאחרים רואים בו אלטרנטיבה. כל זה נכון, אך זה לא הכל. בן גביר, סמוטריץ', נתניהו, המרכז והימין, מהליברלי ביותר לחשוך ביותר, לא הם אלה שהמציאו את הרעיון לנצל את ההכרה בזכות העם היהודי להגדרה עצמית ככלי להכשרת עליונות יהודית. לא הם שימצאו את זה, הם רק הגזימו ברמת העליונות שהם רואים אותה נכונה. לא הם אלה שהגו את הרעיון של שליטה בעם אחר, ולא המציאו את המחשבה שמה שלא הולך בכוח ילך בעוד יותר כוח. הם רק שכחו כמנהגם של משתמטים עצלנים שיש גבולות לכוח.
הם לא הגו את הרעיון לכבוש את אל-אקסה. הם רק היו יהירים מדי כך שפגעו בסטטוס קוו. ועל התלונות האלה צריך לנהל את השיחה. לא על איך מנהלים את הסכסוך, איך משמרים את הסטטוס קוו ואיך מטפחים את העליונות היהודית, אלא איך מפרקים את עולם המונחים הזה ומתחילים לדבר בגובה עיניים על טיפול שורש שיבטיח לכולם לחיות כאן בשוויון לאומי ואזרחי מלא, ללא עליונות, כיבוש וגזענות. כי אם החברה הישראלית לא תשכיל להבין את זה ולא תתחיל לפעול באופן מיידי לשם כך, תתעורר מאוחר מדי. כי בזמן שניהלתם את המאבק הצודק להחזרת החטופים והשבויים, צריך לזכור שהממשלה לא רק נלחמת בעזה, לא רק נלחמת בעם הפלסטיני, אלא היא עסוקה, עסוקה מאוד בקידום ההפיכה המשפטית. כי מהי ההפיכה המשפטית אם היא לא רדיפה של חוקרת בחירה באוניברסיטה, אם היא לא פשיטה פעם שלישית בתוך שנה למועדון של מפלגה ותיקה, אם היא לא מעצר של המונים מחברה אחת? כל זה מוכיח שהרדיפה, שההפיכה הפוליטית, ההפיכה המשפטית מתקיימת, אבל היא לא מעניינת את רוב אנשי המחאה, כי היא בינתיים פוגעת בחצר האחורית של החברה הישראלית. אני רוצה לסיים ולהגיד שאני מתעקש להגיד את הדברים האלה לא בכדי להקשות, לא בכדי לייאש, לא בכדי להגיד שאין מקום לשותפות, אלא בכדי להגיד שאנחנו כאן בכדי לבנות שותפות ארוכת טווח. שותפות ערעית תמיד אפשר נגד נחש, נגד ממשלה, נגד מלחמה, זה חשוב. אבל אם אנחנו רוצים מלחמה, אם אנחנו רוצים שותפות למען עתיד אמיתי לבנות שלנו, אז אנחנו כן צריכים לבנות את השותפות הזו בראש ובראשונה על עקרונות של יושר, כבוד, הכרה, הדדיות וכנות. תודה רבה.